גם האירוע הזה צוין היום. ה-1 באוקטובר 2000, בשעה 12 בצהריים, החלו כ-100 מתפרעים ושוטרים פלסטינים לתקוף את מתחם קבר יוסף באבנים, בקבוקי תבערה וירי. בשעה 3:05 נפגע מדחת יוסוף, לוחם משמר הגבול, באורח אנוש מקליה. במשך כ-4 שעות הוא חיכה בכוחות שהלכו ואזלו לפינוי באמצעות כוחות צה"ל שלא הגיעו. בשעה 6:40 בערב נשם מדחת יוסוף את נשימתו האחרונה. בשעה 9:30 בערב, רק אז, פונתה גופתו של מדחת יוסוף על ידי כוחות הביטחון הפלסטינים, והוא עברה לידי צה"ל. אנחנו משוחחים עם מדי יוסוף, אחיו של מדחת יוסוף. מדי, שלום. שלום לך, אמיר. שלום. מדי, 17 שנים אחרי, ואתם המשפחה ואנחנו הציבור, יודעים בוודאות מה קרה שם בקבר יוסף ב-1 באוקטובר 2000? כן, כל עם ישראל יודע ומתוודא במה שקרה שם ועד היום, 17 שנים אחרי, עדיין אנחנו תקועים באותה נקודה. מה זה אומר תקועים באותה נקודה? תסביר לנו. זה אומר שאחי הופקר בשנת 2000, ועד היום אף אחד לא אמר את האמת מהדרג המדיני ומהדרג הביטחוני, מדוע נמנע חילוצו של מדחת יוסף בקבר יוסף, למרות שהוא חייל לכל דבר, נשלח למשימה, מילת המשימה כראוי, אבל הוא נשאר מדמם למוות אחרי פציעה קלה, הייתי מגדיר את זה. כן, אתה אומר, היו טנקים בדרך, היו מסוקים באוויר, ואתה מצליח להבין מדי מוועדות החקירה, צוותי הבדיקה שהיו לאורך השנים, מהפרטים שנמסרו לכם, למה זה קרה? מדוע אחיך לא חולץ והופקר למוות שם? הופקר לדמם שם למוות למעשה? אנחנו לא מצליחים להבין, אבל כל העם יודע, והזיכרון הוא, בקטע הזה הוא לא קצר, אלא ארוך. הוקמה ועדת חקירה צבאית מתויחת שתיחה עובדות, הוקמה בעד אפנו, כי אנחנו לא רצינו ומכינו נגדה. למרות זאת היא קמה, מסרו תוצאות. התוצאות היו בשורה התחתונה, לא היינו צריכים לסמוך על הפלסטינאים בפינויו של חייל ישראלי, עוד מי אלה שפצעו אותו. על אחת כמה וכמה שמדובר פה בחייל ישראלי גרידה, מי שצריך לחלץ אותו זה מי ששלח אותו למשימה, שבמקרה הזה זה מדינת ישראל. אז הוועדה הזאת שקמה, היא מסרה את העובדות שלה, את התוצאות, אבל אנחנו לא קיבלנו אותם, מכינו נגדם, ודרך מחאות, גם פורמליות, בוא נגיד, וחלקם הפך להיות בלתי פורמלי כהפגנות וכל מיני. כן. עכשיו עד היום אנחנו לא קיבלנו תשובה. אחי, אנחנו לא יכולים להחזיר אותו, הוא לא יחזור לחיים, אבל לפחות להחזיר את הקוד האתי הצבאי לקדמותו. מה שקרה במקרה הזה, זה לא, בוא נגיד, סוד. אפשר להיכנס לגוגל, זה לא חוכמה. להיכנס ולקרוא. כל העם יכול מוזמן להיכנס לגוגל ולמצוא. אני עכשיו ברשתות החברתיות כבר רואה מיליונים של תגובות נגד מה שקרה בזמנו. כן. אתה אומר, הערך הזה שלא מפקירים פצוע בשטח, הערך הזה בעצם נרמס כאן עד היסוד. מדי, אתה מדבר היום בגלי צהל, ברעיון לרל סגל ולשימון ריקלין, על מסרים שאתה מקבל מקרוביו, מקורביו של ראש הממשלה דאז, אהוד ברק. מסרים של מה בעצם? מה מנסים למסור לכם למשפחה? המשרים שברק נותן איתות כזה או אחר שהוא רוצה לבוא לבקר במשפחה ולבקש סליחה. עכשיו לבקש סליחה על מה? אתה בא אלינו לשבת בארבע עיניים. זכות כל עם ישראל לדעת בדיוק מה שקרה בקבר יוסף. אתה היית ראש ממשלה והיית שר ביטחון, לא נקפת אצבע. עכשיו מה אתה אחרי 17 שנים שנתנתקת מהמשפחה? ולא הגעת, ולא שלחת אפילו מכתב תנחומים. אתה עכשיו בטעום רוצה לבוא למשפחה? למה? אתה רוצה להתמודד? הוא רוצה להתמודד כנראה. זה לא על חשבון אדם שנשפח, לא לרקוד על הדמים. חוץ מזה, אני אמרתי בסופו של דבר, אין שום בעיה, אמרתי לפעילים שלו, שיגיע, אבל אני אהיה ניזום בתקשורת, שאני שואל שאלות והוא יענה לי. כן. למה הפקרת את מדחת יוסף, את החייל הישראלי, לא את הדרוזי, כמו שמגדירים את זה, כי לא בגלל שהוא דרוזי הופקר אותו. הוא הופקר, אם היה, הייתי אומר, כי נשאלתי את השאלה הזאת מדי פעם,
אם אני חושב שבגלל שהוא דרוזי, הוא הופקר בצורה הזו או אחרת, זה לא נכון. אבל כן, אם היה אחד מהג'נרלים נמצא שם, או אחד מבנם של המפקדים שפקחו על האירוע, לא נקפו אצבע אמנם, אבל הם השקיפו מטל לרס, שזה מרחק של 800 מטר אווירי, ולא עשו כלום. אם זה היה אחד מהבנים שלהם, היו הופכים עולמות. נקודה. זה מה שאני חושב. מאדי יוסוף, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על הדברים. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה.